עוד בקושי הסתיים האירוע, עוד בקושי כיסו את הגופות, והיה שם שוטר שפשוט עצר אותי, ממש בגוף שלו, ואומר לי, את לא עוברת. אני אומרת לו, אני בתפקיד, תן לי לעבור. הוא אומר לי, לא כדאי לך. אמרתי לו, אני יודעת מה אני הולכת לראות, ועדיין, קראו לחובשת, אני בתפקיד. והוא פתח, כי לא היה לו ברירה. הרגליים שלי שרפו, פיזית, הם שרפו. שהבנתי איפה אני דורכת. כשאת מגיעה למקום עצמו, מה הדבר הראשון שאת רואה? כאוס. כאוס, בלגן, משטרה בצד אחד. נחיל של אנשים בצד השני, ואני מדברת לך על עשרות אלפים בני אדם שיורדים בבת אחת את כל הירידה התלולה הזאת. ואת אומרת, אוקיי, מירון, הכי הרבה שתעשי שם, זה תפתחי ורית, תקבי שבר, כאילו, מה כבר יכול להיות בלג בעומר? זה, את יודעת. ואף אחד לא ציפה שזה מה שיהיה. את זוכרת דברים שהיו בדרך לשם, מחשבות שהיו לך בדרך לשם? למירון עצמו, בלג בעומר הקודם, אני יודעת שזה יישמע הזוי, נסעתי חודש אחרי לידה של נועם שלי, הילד הרביעי. אני חושבת שמי שלא היה במירון בלג בעומר, יגיד לעצמו עכשיו איזה משוגעתי, מה היא עשתה, איך היא השאירה הילד בן חודש לבד ונסע למקום כזה הומה. למה נסעת? כי השמחה שיש שם, השמחה, העוצמה, ריקודים, זה מרים את הנפש, זה לגמרי מרים את הנפש. זה מקום שמוריד שכבות, ואין מחיצות. יש שם שמחה טהורה, כאילו צריך באמת להיות כדי להבין. אני רוצה להבין מה עובר עלייך שם, כשאת בעצם מגיעה להציל אנשים. ויש כאלה שאי אפשר להציל, נכון? נכון. אני יכולה לומר שכל מי שעשו עליו אחיה, זה כבר לא היה מה להציל. את זוכרת מישהו ספציפי שטיפלת בו? אני לא מדברת על זה. אני לא מסוגלת לדבר על זה. לא. הייתה שם אחת, היא עוד שנה מתעלפת, ואני באה ואני אומרת לה, מה? אז היא אומרת לי, אבא שלי לא עונה לי. ומה תגידי? את כבר מבינה את האסון. אז אמרת, בואי נתפלל ביחד, רבי שמעון כאן. והיא ממש, היא התחילה לבכות מתוך תפילה, ואבא שלה הגיע, והוא אומר לה, אל תדאגי, אני כאן. והוא בא כאילו ממגזר שהוא קצת אולי פחות מחבק את הגיל היותר גדול של הבנות, ואני אומרת לו, היא דאגה לך, תחבק אותה. והם פשוט נפלו אחד על השני, כאילו הם שני ניצולים שנפגשו אחד עם השני, וזה היה רגע ש... זה היה רגע מטורף. זה הכי תפס אותי. כן. הסיפורים שהכי תפסו אותי זה הילדים. הילדים ש... ואי אפשר היה להוציא אותם. זה היה פשוט ערימה של גופות, ואי אפשר למשוך. זה טונות על רגליים, כאילו מחלק פלג גוף עד החוצה, אלה הראשונים, ומנסים למשוך, ואי אפשר. למשוך רגליים? למשוך ידיים, ידיים. כובעים ונעליים, ומשקפיים. המראה שנשאר איתי זה רגליים של ילד שעוד לא הספיקו לחסות. אני יכולה לשאול אם נעזרת באיזשהו טיפול פסיכולוגי, פנית לעזרה מקצועית? כן. אין לי מה להתבייש בזה. בהתחלה חשבתי שפסיכולוגים זה לאנשים חלשים. חלילה. וזה בסדר, אני יכולה להיות חלשה, כי באמת מירון זה מקום חלש. חלש אצלי. עטפו אותנו במד"א בכלל, כאילו ממש, היה לנו מעגלי תמיכה, פסיכולוגים ופסיכיאטרים מטעם מד"א. זה אולי יישמע קצת... אבל אחרי אסון מירון, משהו התקהה בי ברגש. מה זאת אומרת? אחרי שראיתי כל כך הרבה מוות בבת אחת, אז אני... אני באה היום להחיות ונותנת פול טיים מול מלאך המוות, ממש.
אבל אם פעם הייתי מסיימת החייה ומתרסקת ביחד עם המלאך המוות שניצח, היום אני אומרת ברוך דיין האמת, וממשיכה למקרה הבא. ולפעמים אני מנערת את עצמי, אני אומרת, כאילו, אני קצת מתגעגעת לרחלי הזאת עם היותר רגש. אבל אני יודעת שמשהו שם בלב שלי נשאר במירון. כמי שבא מהציבור הזה, החרדי, כאילו, מה זה בעצם אומר מבחינתך להיות אישה באירוע כזה שהוא מאוד גברי וכולם גברים, ואז פתאום יש נפגעים ואת צריכה להציל? אז דווקא כאישה חרדית, יש לי מאוד את ה... קודם כל, יש את המקצועיות שאני יודעת, עכשיו לא מסתכלים אם אני עם חצאית או מכנס, ופתאום שאת באה בתור אישה, כאימא, את יודעת איך לגשת, מה לומר, איך להרגיע, איך... זה אחרת. אז נכון שאנחנו נשים, אבל יש לנו תפקיד לא פחות חשוב, גם בהצלת חיים, אבל אנחנו גם באות עם, עם הרגש. שם לא איבדתי את הרגש. כמה זה מעסיק אותך ביום-יום שלך? מירון? כן. בעיקר בלילה. או שקשה להירדם בגלל זה, או שפשוט מתעוררים בגלל זה. אז מה את עושה כשאת מתעוררת? מתפללת. שתמיד אני אשאר מהצד הזה. שלא יגע לי בילדים שלי, ככה, במילים האלה. כאילו, שהילדים שלי עושים איזה משהו מיוחד, אני אומרת להם, אל תהיו מיוחדים. אל תהיו מיוחדים. וזו שריטה. אני אומרת לעצמי, תתגאי, יש לך ילד טוב. אני מפחדת מזה. ממה? שהוא יאסוף את הטובים עוד פעם. כשאני מתעוררת בלילה, אני אומרת לו, אל תיגע לי בהם. ונגיד בשבעה, במהלך כל השבוע הזה, לא הצלחתי ללכת לאף אחד. לא הצלחתי לצאת מהמיטה. רק לשתי משפחות, למשפחת חיות ולמשפחת כהן. כאילו, הם הלכו ארבעה וחזרו שניים. והלכתי בעיקר כדי לבקש סליחה. אני יודעת שעשינו אותם לא 100%, 200%. ועדיין הייתי צריכה להרגיע בי איזה משהו של... וואי. זה קשה. כן. והרב חיות, כאילו, הצליח קצת, להוריד קצת את הווליום של הנקיפות מצפון, הוא אמר לי, אם הייתם עושים החייה על ידידיה, אני והילד שלי השני לא היינו כאן. בסופו של דבר, מה שמחזיק זה רק האמונה. ואת שואלת את עצמך, למה אני הייתי צריכה להיות שם? מה השם רוצה ממני? מהצד הזה? את שואלת? במהלך השנה הזאת שאלתי את עצמי כמה פעמים, אם הייתי יודעת שזה מה שהולך לקרות, אם הייתי הולכת לשם? שאלה טובה. הייתי נוסעת מהבוקר. ואם היית שם מהבוקר, אז מה? למה? אני יודעת שזה לא היה משנה הרבה. או בכלל. אבל התחושה הזאת, הבפנים, להרגיע את זה של להיות אולי יותר קרובה ולתמוך גם באנשים שירדו מהר והיו בתקיפי חרדה, ולא היה לנו זמן להתייחס אליהם. את זוכרת את הנסיעה חזרה? נהגתי, ואני לא זוכרת את הנסיעה. הגעתי הביתה ואין לי מושג איך. כי הכל שם פשוט התערבב, הצרחות והריחות והמראות והשקט. והשקט הזה. והכי... כשבשתיים בלילה עוד לא הצלחתי להירדם כי הכל חוזר, את יודעת, זה היה הלילה הראשון אחרי האירוע שאת לבד עם עצמך, ומישהי עברה עם עקבים למטה. עוד קצת, עקבים זה כזה. ואני שמעתי קצב אחיה. יום. ואז אמרתי לעצמי, רחלי, נדפקת.
אני אגיד לך משהו, אני לא חושבת שיש מישהו שיצא מהאירוע הזה, והנפש שלו חזרה להיות כמו שהיא הייתה קודם. זאת אומרת, חצי שנה אחרי אסון מירון, לא הייתי מסוגלת לראות אמבולנס מבפנים. אז המשמרת האחרונה הייתה עם 45 הרוגים, והמשמרת הראשונה אחרי החצי שנה הזאת, ילדתי בלידת בית, תינוק. זה היה במקום שנגמרו חיים, התחילו חיים חדשים. זה היה כאילו תפיחה של אלוקים, יאללה, קומי. החיים צריכים להמשיך. והיה איזשהו רגע שאמרתי לעצמי, עד ל"ג בעומר הבא, את נהגת אמבולנס. ובאמת לפני חודשיים קיבלתי את הרישיון. איזה יופי. כן. שנה שלמה, מאסון מירון, אני מחכה ל"ג בעומר הבא. את חושבת על זה? מה יהיה שם? איך יהיה? כל הזמן. באמת בתקווה ותפילה ש... למצוא איזשהו מרפא לנפש הזאת ששנה שלמה היא מחכה לזה. כדי לראות שזה יכול להיות אחרת, שזה יהיה בסדר, שזה יעבור בשלום. את חושבת על עצמך? איך באמת תוכלי לחזור לשם, לאותו מקום? התקווה שלי הפעם זה שתהיה את הלילה שרציתי אז, להרים את הנפש. לסגור את המעגל הזה שיכול להיות אחרת. הרי שנים היה בסדר. וגם השנה, אני ממש משכנעת את עצמי שיהיה בסדר. שכולם יחזרו הביתה. זאת התקווה, התפילה, שכולם יחזרו הביתה.